המבנה המוזנח הזה בקריית חיים מזרחית משמש כסניף טיפת חלב לתושבי האזור, שמנסים לפלס דרכם בכל פעם שמגיעים עם הקטנטנים שלהם לסניף. שביל הגישה משובש, אין חנייה, ולכן מכוניות שחונות חוסמות את המעבר לעגלות ילדים. כן, אין לנו איפה לחנות את המכוניות. מי שבא רחוק או יש גשם וזה, לא יכול לבוא עם עגלה. הוא צריך לבוא עם הרכב שלו. היום יותר נוח עם הרכב. ואין איפה לשים את הרכב, רק בין העצים. ואז את חוסמת פה, חוסמת שם. באמת קצת מוזנח. זה ילד שלישי שלי. שאני מגיעה לכאן לתחנה. חבל שזה ככה, וגם מורגש בפנים פשוט אין תקציב. הכניסה לא כל כך נעימה, לא כל כך נקייה. רק לשם ההשוואה, סניפים אחרים של טיפת חלב בקריות נמצאים במצב תחזוקה סביר ביותר. למשל, סניף טיפת חלב ברחוב החשמונאים בקריית מוצקין עם שפע חנייה, או סניף טיפת חלב ברחוב השקדים בקריית ביאליק עם גישה נוחה. מאוד נקי, מאוד מטופח, והילד שלי פה יותר כיף, יש להם פה משחקים, יותר נקי. נוח מאוד, זה חנייה דווקא. אבל חניה וגם האנשים עובדים מאוד נחמדים. נחמד לבוא לפה, אני באופן עקרוני גרה פה במרכז, אז זה לא ממש משנה, אבל גם יש פה חניה, אין פה בעיה מהבחינה הזאת. סניפי טיפת חלב נמצאים באחריות משרד הבריאות. השירותים שם ניתנים לכל האוכלוסייה, ללא קשר להשתייכות לקופות החולים. עד שמשרד הבריאות ישפץ או יעביר את הסניף, ההורים בקריית חיים מזרחית והגוזלים הקטנים שלהם ימשיכו לסבול.